שלום, מה נשמע? אנחנו בניו זילנד, ותפס אותנו ציפור גדולה, ושם אותנו בתוך הקן שלו, עכשיו אנחנו לכודים. אז וזהו, אז כנראה שלא נחזור יותר לארץ, ונשאר פה ונהיה אוכל של ציפורים. וזהו, אוהבים אתכם, מתגעגעים המון המון. כן. ותחשבו עלינו שנהיה קאקי של ציפורים אחר כך. סתם ריקי, אל תדאגי, הכל בסדר. אנחנו בניו זילנד וכיף לנו ואנחנו מטיילים. אנחנו לא בתוך קן של ציפור שאוכלת אנשים. כן. וקר בחוץ, אבל אנחנו יוצאים החוצה ואין לנו קר. ויש לנו אוטו, מגניב כזה. ובינתיים שברנו רק את האנטנה. ביום הראשון נראה מה יהיה בשנה שמים. וזהו, נו, תגידי משהו. זהו. דש, אבא, אמא, סבא, סבתא, גיא, שרון, טשה. עוד אחים אם יש לי, אני לא זוכר את השם שלהם. תגידי גם דש. זהו, אמרתי כבר, דש לכולם. אבל תגידי לכולם. לכולם. אבל תגידי את השמות, שאחר כך תשלחי את המיל. תגידי את כל השאלה, תגידי. אני אמרת. לאדווה ולריקי ולסבתא. טוב. להתראות. אז זהו, ביי.